מסתכל. שומע אותך. אני צריך חגורת אש בעיר. דרומית לעשן הירוק, מרחץ השני, יש עיר. תטיל שם פצצות כמה ש... רקטות. דרומית לעשן הירוק. דרומית לעשן הירוק. יש עיירה קטנה, תטיל שם פצצות. תיזהר על ההאמר בצד ימין, הזנב שלך פוגע בעצם שנייה, תיזהר, זהו. אוקיי, אתה בסדר. אתה בסדר, אתה יכול לנחות שם. למעשה אני בא לנחות לידך, זה אזור טוב יותר כמו שאתה על הכביש. גילים כרגע מסוקים באזור... ג'טק, עדיין יש לך... עדיין יש לך שם מטרה במערבית? עדיין לא, החיילים שלנו עושים פצועים. פצועים ראשונים, פצועים ראשונים, קדימה, להאמין, פצועים ראשונים. פצועים ראשונים. כאן, צא מאזור, דפס לגובה 15, כיוון כבר לדרום. 15, דרום. באשר לי שהטלת? יצאתי החוצה מהוואדי. יש לי ספירה, יש לי ספירה, חייל אחד נשאר מאחור. חייל אחד נשאר מאחור, חייל אחד נשאר מאחור, חייל אחד נשאר מאחור. אני בודק מול ג'ינטק סטנדביי. אה, הבנתי שצריך לחזור לאסוף עוד חייל. יובי, חייל אחד נשאר למטה. מהר. חוזר. מוביל מסוקים, מבצע הרשה. קודריבן, כולם להמתין, כל הטייסים להמתין, מסוקים מהרצים כרגע, כולם להמתין. כל הכבוד. 1, 2, 3, 7, פאפ, קדימה, נעלה, קדימה דרום, הדרום, הדרום, הדרום. תפס כיוון צפון, תפס לגובה 10.